שלום לכולם. תכלס, הייתי מעדיף שהוריד תשאיר עוד כמה שירים, כי זה דאונר אחרי כזה שירים יפים, פתאום מישהו מדבר ומרצה. אז אם זה משעמם תוך כדי תגידו לי ואני אבקש מאורית להחליף אותי. אז אהלן, אני ליעד אגמון. הכותרת של ההרצאה היא הייתה קצת פרובוקטיבית, אבל אני אתן לכם טיפה רקע עליי. אני בן 38, נולדתי בארצות הברית, הגענו לארץ כשהייתי בן 4, וגדלתי ברמת אילן, שזה ליד תל השומר, גבעת שמואל. ובאיזשהו שלב בחיים החלטתי שאני רוצה להיות במאי קולנוע, והלכתי ולמדתי קולנוע באוניברסיטת תל אביב, ובסוף שנה הראשונה פגשתי במאי שקוראים לו אבי נשר, והוא אמר לי שהוא עובד על סרט, שהוא הולך לקרוא לו סוף העולם שמאלה. מישהו מכם ראה? והוא שאל אותי אם אני רוצה להיות העוזר במאי שלו, ואמרתי, מה, אני כבר בטח במאי גדול בעצמי, למדתי שנה שלמה באוניברסיטה וזה, אבל בסוף השתכנעתי לעזור לו, ובעצם הייתי שם העוזר במאי, היה סרט די מעניין, מי שראה, כולל סצנות העירום. ואחרי שהסרט הסתיים רציתי לביים סרט משלי וכתבתי תסריט, וקטע מעניין בלעשות סרט שצריך בערך 10 מיליון שקלים תקציב כדי להרים סרט טוב, וצלצלתי להורים שלי ולא היה להם, צלצלתי לסבתא גם לא היה לה, ואז אמרתי טוב מה אני אעשה כדי שיהיה לי כסף לסרט? נקים סטארט-אפ, זה נשמע הדבר הנכון לעשות. וישבתי עם שותף שלי לדירה, בחור בשם ישי גרין, אולי מישהו פעם ראה, הוא היה באיזו סדרה מחוברים, צילם את עצמו בווידאו, בלונדי כזה, מעופף, ואמרנו בוא נקים סטארט-אפ. מה היה הרעיון שלנו? אנחנו אמרנו אנחנו רוצים להרוויח $1,000,000 תוך שנתיים, היינו די נאיבים, ואמרנו לעצמנו איך עושים $1,000,000 בשנתיים? פעם הדולר היה גבוה וזה היה שווה הרבה כסף, היום קצת פחות. ובעצם ככה אמרנו, טוב, בוא נקים סטארט-אפ, נקים אותו מאפס. ובאמת הקמנו את הסטארט-אפ, שאני ארחיב על הסטארט-אפ הזה בהרצאה הזאת. ואחרי שנתיים מכרנו אותו באמת, מכרנו אותו בהרבה כסף, ב$80 מיליון. ובמקום לחזור ולעשות קולנוע כמו שרציתי, הקמתי אחרי זה עוד סטארט-אפ, שגם הוא נמכר, ועכשיו אני בסטארט-אפ השלישי כבר. אז אולי אחריו אני אחזור לעשות סרטים, אבל בינתיים אני יושב במשרד כל היום ועושה אימיילים וישיבות ודברים כאלה. אז ב-20 דקות שיש לנו, רציתי טיפה לדבר על ככה תובנות מהדרך שעשיתי עד עכשיו, בתקווה שחלק מהם גם יהיו רלוונטיים, חלק מהתובנות יהיו רלוונטיים עבורכם. אז אני דרך אגב לא רואה אתכם בכלל כי יש לי מקרן בפרצוף, אז אם מישהו יש לו שאלה אז תרימו יד, ואם אני לא רואה אז פשוט תצעקו שיש לי שאלה או משהו כזה, זה ממש אפשר להיות אינטראקטיבי. אז מה צריך בשביל להצליח? לדעתי יש בסך הכל 3 דברים עיקריים שצריך, שזה אנשים, מזל ועבודה קשה. עבודה קשה בכוונה שמתי אחרון, כי אני חושב שזה הדבר הכי ברור בחדר בעצם. אני לא מכיר אף בן אדם שהצליח בלי שהוא עבד קשה. אם זה מייקל ג'ורדן, שהיה הולך כל אחרי צהריים וזורק לסל 4 שעות, כי הוא היה, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אתם יודעים מי זה מייקל ג'ורדן, נכון? בסדר. חשבתי אולי, בגילי, כשאני הייתי ילד הוא היה כוכב, היום הוא בטח סוס מת. אז מייקל ג'ורדן לא התקבל לנבחרת הכדורסל שלו בתיכון, והוא היה נורא מאוכזב, הוא החליט שזה לא יעצור אותו, והוא פשוט כל אחרי צהריים הלך והתאמן 4 שעות, והשתפר, ואת שאר הסיפור אנחנו יודעים. אז עבודה קשה זה משהו שהוא כמעט, הוא נתון, מי שלא עובד קשה לא יגיע רחוק, אין פה בכלל דרך קיצור, שום ריאליטי לא יעזור, גם אם לא קוראים לך קוטי, צריך עבודה קשה, אולי קוטי הצליח. הדבר השני זה מזל. מזל זה משהו שנורא מתסכל לדעת שצריך המון מזל כדי להצליח. אבל זה האמת, צריך מזל כמו כל דבר בחיים. אבל אנחנו יכולים להשפיע מאוד חזק על המזל שלנו, ואנחנו יכולים להשפיע עליו בכמה דרכים. אני אתן לכם דוגמה. אם אני עכשיו זורק קובייה ואני צריך שיצא 6 בקובייה, כמה סיכוי יש לי? 16%, 1/6, שזה בעצם סיכוי לא גבוה. אבל אם אני עכשיו אזרוק את הקובייה 20 פעמים,
יש לי כבר כמעט 100% שאני אפגע במספר 6 לפחות פעם אחת. וזה בעצם אחד הדברים הכי חשובים על מזל. כל דבר שאנחנו עושים בחיים, יש לו סיכוי מסוים שהוא יקרה וסיכוי מסוים שהוא לא יקרה. כלומר, בוא ניקח דוגמה, נניח אנחנו יוצאים בערב עם חברים, לערב כיתה, לא יודע, בגיל שלי יוצאים לבר, אתם בטח יוצאים לערב כיתה או לבר שמוכר אלכוהול לקטינים, שאסור. ואתם רוצים, אתה רוצה לפגוש מישהי חמודה שהיא תהיה חברה שלך, או את רוצה לפגוש מישהו שיהיה חבר שלך, למי יש יותר סיכוי להגיע למצב שיש להם בני זוג? למי שיושב בבית ולא עושה כלום, או למי שיוצא כל שבוע ופוגש אנשים חדשים ומגדיל את האפשרויות שלו? ברור שלמי שיוצא ומגדיל את האפשרויות שלו. אז הדבר הכי חשוב במזל זה בעצם להגדיל את כמות האפשרויות כל הזמן, כדי שבאחד מהאפשרויות האלה הדבר הנכון יקרה, או שנפגוש מישהו, או שנקבל את העבודה שאנחנו רוצים, או שנתקבל ליחידה שאנחנו רוצים בצבא, וכו' וכו' וכו'. אז חלק מאוד מאוד גדול במזל זה פשוט להגדיל את האפשרויות. ואני אדבר בעיקר על הנושא בעצם שהכי חשוב זה אנשים. בעצם אם אני מסתכל על הדברים שאני הצלחתי לעשות בחיים, הכל מתחיל ונגמר באנשים. וזה בעצם הדבר הכי חשוב שיש לנו בחיים, גם מסביבנו ברמה האישית, המשפחתית, אבל גם מבחינת עבודה, מבחינת לימודים, מבחינת הקריירה, מבחינת מה נעשה בצבא, מה נעשה אחרי זה. האנשים שמסביבנו הולכים לקבוע הרבה מאוד דברים בחיים שלנו, ואנחנו צריכים להבין את זה ולדעת שהקשרים הבין אישיים שלנו הם ממש קריטיים לכל המסלול של החיים שלנו. ואני אספר לכם טיפה את הסיפור של החברה הראשונה שהקמתי. אז לחברה קראו אוניגמה. אוניגמה זה היה כי רצינו לקרוא לחברה אונמי, שזה כמו צונמי אבל קטן יותר, זה גל גדול אבל שהוא לא ענק ביפנית, וזה גם היה שם של מסעדה של סושי שאהבנו בתל אביב, אבל היה תפוס onami.com, ואז אמרנו טוב בואו נחפש שם דומה, קראנו לזה אוניגמה, ואת החברה הקמנו בעצם ישי ואני, שאני הייתי בן 27, ישי היה בן 25, והיינו לפני זה עבדנו קצת בתור מתכנתים, גם בצבא היה לנו הרבה עבודה ביחידות של טכנולוגיה של חיל המודיעין, אבל בעצם לא היה לנו מושג איך מקימים חברה, איך כלום. ובעצם זכרנו כשהיינו בצבא, במודיעין, היה איזה מישהו, מפקד די בכיר, נקרא לזה משירותי הביטחון, שעבדנו איתו מאוד צמוד, ואנחנו היינו ילדים צעירים ופעורים בצבא, בני 18, הוא היה בן איזה בטח 40 כבר, מאוד מאוד בכיר, אבל בגלל שאנחנו שנינו לא אנשים מאוד ביישנים, אנחנו לא התייחסנו אליו כאילו איזה מפקד גדול, אלא התייחסנו אליו בכבוד, אבל לא התייחסנו אליו יותר מדי בדיסטנס, יצרנו קשר אישי מאוד מאוד טוב איתו, ואני חושב שהוא התלהב ששני הפצלוחים הקטנים האלה מסתובבים כאילו, וכאילו הוא חבר שלהם, למרות שהוא היה יכול בטח לקרקף אותנו במכת קראטה אם הוא רק היה רוצה. ובאמת אחרי כמה שנים כשרצינו להקים את החברה צלצלתי אליו ואמרתי לו, אמיר, אהלן, זה ליעד, זוכר אותי מהצבא, יש לך זמן לפגוש אותנו לבירה? אנחנו רוצים להקים חברה. ועברו כמעט באמת 6 שנים מהזמן שהשתחררנו והייתי בשוק שהוא אמר, כן, בכיף, זה בערך כמו האנלוגיה שלי זה בערך כמו אני הייתי מתקשר לאלוף פיקוד הצפון בתור טוראי בגולני ואומר לו רוצה לשבת לבירה. כלומר זה עד כדי כך היה מופרך שהוא בכלל יזכור אותי ושיסכים לפגוש אותי. והוא פגש אותנו לבירה, ישבנו בנמל לבירה ואמרנו לו תקשיב אמיר אנחנו רוצים להקים סטארט-אפ, אין לנו מושג מה עושים ואיך עושים, אולי יש לך כמה טיפים, אולי אתה יודע לעזור לנו. והוא אמר לנו משהו מאוד מאוד מעניין, הוא אמר תקשיבו האמת, אני בדיוק סיימתי פרויקט גדול ואני מחפש מה הדבר הבא שאני רוצה לעשות, בוא נקים את זה ביחד. ממש באופן רנדומלי הבירה הפכה לזה שצרפנו את אמיר כשותף לחברה, וזה בעצם היה אחד הדברים הכי טובים שקרו לנו, כי אמיר, שבעצם תמיד תהיתי למה בן אדם שוב באנלוגיה, למה אלוף פיקוד כזה ילך עם 2 טוראים ויקים איתם חברה, וברבות השנים הבנתי שהוא ראה בנו משהו, האמין בנו, הוא ראה בנו איזשהו ניצוץ, שהוא אמר שכנראה שהחבר'ה, הילדים האלה יודעים משהו ממה שהם אומרים. אז הקמנו את החברה ביחד. אז עכשיו, כשמקימים חברה צריך כסף, כי רצינו לגייס עובדים, צריך לשכור משרד, צריך תקציב. מאיפה מגייסים כסף? לא היה לנו מושג. ואז אמיר אמר, תקשיבו, אני מכיר איזה משקיע,
בוא נלך אליו ותציגו לו את הרעיון שלכם. קבענו פגישה עם המשקיע הזה, ישבנו איתו חצי שעה בצהריים, הוא היה בפולג ליד נתניה, ואחרי חצי שעה הוא אמר, תקשיבו, אני אוהב את הרעיון שלכם, אני מוכן להשקיע בכם $400,000. 1.5 מיליון שקל אחרי חצי שעה פגישה. חשבנו שהוא מתבדח, כי אנחנו גם לא הכי רציניים, וביום ראשון צלצל אלינו מישהו ואמר לנו, שלום, אני העורך דין של אותו משקיע. מי העורך דין שלכם כדי שנוכל לעבוד על המסמכים? ואמרנו לו, אנחנו גם צריכים עורך דין, אתה יכול להיות גם העורך דין שלנו? והוא אמר, לא, אני לא יכול, כי אני מייצג את הצד השני. ואמרנו לו, נו, באמא שלך אנחנו לא מכירים אף אחד, כאילו, אכפת לך להיות גם העורך דין שלנו? הוא אמר, טוב, יאללה, אני גם אהיה העורך דין שלכם, והוא בסוף גם נהיה העורך דין האישי שלי, ועד היום העורך דין שמלווה אותי. ובעצם ככה גייסנו את הסכום הראשוני לחברה, פשוט על ידי זה שהכרנו מישהו שסמך עלינו, אמיר, שהוא הכיר את המשקיע שסמך על אמיר, כולם סמכו אחד על השני, בסוף כולם סמכו עליי שאני יודע מה שאני עושה, ולי לא היה מושג מה אני עושה, אבל ידעתי לעשות כאילו. ואז אמרנו, טוב, חייבים למצוא עובדים, את מי נביא? נביא את האנשים שאנחנו מכירים ואנחנו סומכים עליהם. אז, סליחה, שכחתי לספר על סנג'ה, זה הבחור מצד שמאל, סנג'ה הוא היה מנכ"ל של אחת החברות הגדולות בעולם. הוא היה באיזה אחוזה בניו יורק, טס במסוקים ממקום למקום, והמשקיע שלנו שהכיר אותו, חודש אחרי שהוא הסכים להשקיע בנו, אני חושב שהוא קצת נבהל. הוא אמר, מה עשיתי? נתתי 1.5 מיליון שקל לשני ילדים האלה, והוא אמר, אני רוצה שתפגשו מישהו שאני סומך עליו. ונסענו לניו יורק לפגוש את סנג'ה, הוא הגיע כזה עם פמליה כמו בסרטים ולימוזינה כזאת ארוכה, פגשנו אותו באיזה לובי מפואר של מלון, ובמשך שעה הוא חקר אותי, חשבתי שאני בחקירת שב"כ. חקר אותי מה אתם הולכים לעשות, מה המוצר, מה אתם רוצים לעשות איתו, ואחרי השעה הזאת הוא אמר משהו שמאוד הפתיע אותי, כי הוא איש מאוד חמור סבר, לא יודע אם רואים, לא רואים, הוא איש חמור סבר, והוא אמר, תקשיב ליד, אני מאוד אהבתי את הרעיון שלכם, אני מוכן לשים $1 מיליון מהכיס שלי גם. אני לא, וואלה, טוב, זה היה שעה מוצלחת, וככה גייסנו עוד $1 מיליון לחברה. ואז אמרנו, טוב, חייבים למצוא את העובדים. ובעצם פשוט התחלנו לצלצל לחברים שלנו. מתן היה איתנו בצבא, הוא היה מה שנקרא פורץ מחשבים, אחד ההקרים הכי מוכשרים בישראל. החברה הראשונה שלנו הייתה בתחום של אבטחת מידע, ופשוט צלצלנו אליו ואמרנו לו, מתן, בוא, אנחנו מקימים חברה, אתה בא להצטרף? ובגלל שהוא חבר שלנו הוא לא שאל שאלות, וגם כי הוא סטלן כזה, הוא לא שאל שאלות, הוא אמר, יאללה, אני מצטרף. ואמרנו לו, מגניב, אבל עוד אין לנו משרד, אין לנו כלום, אז בינתיים תשאר בבית, שחק בפלייסטיישן, הוא בדיוק ישתחרר, ועוד חודש נגיד לך לאן לבוא ותצטרף. וזה באמת ככה היה, חודש אחרי שהוא הצטרף, אמא שלו באה לביקור פתע במשרד, כי היא לא האמינה לו, כי זה היה נשמע סיפור מוזר מדי, שחברים מצלצלים ופשוט אומרים לך לבוא, והוא מתחיל לעבוד. ואז התחלנו להביא עוד חברים, את בן שהיה איתנו באוניברסיטה, בחור בשם זיוון שהיה איתנו בצבא, וזה סיפור נחמד על מעיין. קצת אחרי שהקמנו את החברה, ישי נסע עם חברה שלו לספרד, ובשדה תעופה, בזמן שהלך לקנות קולה או משהו, הוא ראה שבחור הזה, מעיין, מתחיל עם חברה שלו בשדה. עכשיו, כשאתה רואה מישהו מתחיל עם חברה שלך, יש שתי גישות שאני מכיר. אחד זה לבוא ולעשות כזה שרירים, מה אתה עושה, מה אתה מתחיל עם חברה שלי, ואחד זה לבוא ולהגיד, הוא לא ידע שהיא חברה שלי, ומי זה הבחור הזה, הוא נראה נחמד, אולי אני אתחיל לדבר איתו. אז ישי, שהוא בחור מאוד חמוד, אמר, מה ראה את מעיין מתחיל עם ליאת, חברה שלו, והוא בא והתיישב לידם, והתחיל לדבר עם מעיין, ושאל אותו מה אתה עושה, ומה פה ומה שם. הוא ראה שהוא בחור ממש חמוד, אז בטיסה הוא כבר ביקש מחברה שלו אם הוא יכול לשבת ליד מעיין ולא לידה, כי הוא רצה להמשיך לדבר איתו. ואז כשהוא נחת, הם נסעו לברצלונה, יש פסטיבל שזורקים עגבניות. הם נסעו לזרוק לטומטינה, נסעו לזרוק עגבניות בספרד. ואז הוא מצלצל עליי מספרד ואומר, אתה לא מאמין, פגשתי את המתכנת הכי טוב שפגשתי בחיים. שאלתי אותו, איפה פגשת אותו? לא נהיה סיפור ארוך בטיסה. אבל אני רוצה לשלוח לו חוזה. אז אנחנו החתמנו את העובד שלנו, שהיה באמת העובד מהכי טובים שהיה לנו, על בסיס זה שהוא התחיל עם חברה של ישי בשדה התעופה, וישי דיבר איתו במטוס והחליט שהוא מתכנת טוב. והוא היה באמת אחד האנשים הכי חשובים אצלנו בחברה. זה מתקשר לדבר נוסף שקשור למזל, שאני אדבר עליו, שזה לפעמים קורות לך הזדמנויות שאתה רק צריך לשים לב שהן קורות. אני מאוד חובב
לפגוש אנשים במטוסים, אני לצערי טס המון, בטח 30 טיסות בשנה, וטיסה זה מקום קלאסי לפגוש אנשים מעניינים. וכמה מהעובדים הכי טובים שלי זה אנשים שבאופן רנדומלי ישבו לידי בטיסה, ודיברתי איתם והם נראו לי אנשים חכמים ומעניינים, וכשירדתי מהטיסה הצעתי להם עבודה. והדבר הזה קורה, וזה קרה לי כמה פעמים, וזה באמת מוביל לתוצאות מעניינות, כי אני בעצם יכול לעשות טיסה לניו יורק זה 12 שעות, אני יכול לעשות ראיון עבודה של 12 שעות למישהו, זה לא קורה בדרך כלל, ואני יכול לבחון, לתהות על קנקנו של הבן אדם, פחות אכפת לי מה הרקע שלו, ואני כבר 3 עובדים יש לי שהצעתי להם עבודה, פשוט בגלל שהם ישבו לידי בטיסה, וחשבתי שהם מצוינים. אז לפעמים הדברים האלה, מבחינתם, אם תחשבו על הסיפור שהם מספרים, איזה מזל היה להם. סתם ישבו על טיסה, עלו על טיסה, ישבו ליד איזה מישהו, דיבר איתם, חפר להם כל הטיסה, ובסוף הציע להם עבודה. אבל מבחינתי זה לא מזל, זה מקריות שבסוף, גם ישבתי ליד מאות אנשים שלא הצעתי להם עבודה, כן? הם רואים את המזל, אני רואה פה את השיטה. אז ככה החבר'ה בעצם הצטרפו אלינו כל הראשונים, והבחור בצד שמאל, למטה, שקוראים לו אלעד, הוא היה עם ישי בכיתה א', מכיתה א' עד ח', וישי זכר אותו בתור ילד מבריק, וכשהקמנו את החברה אמרנו, מעניין מה אלעד עושה. עכשיו אלעד, בכיתה א' היה לו שם חיבה שקראו לו צוקי, קראו לו אלעד צוקר, השם חיבה היה צוקי, ועם השנים הוא הצליח להיפטר מהשם חיבה המציק הזה, אבל לצערו איך שישי ציצל אליו ואמר לו, צוקי, מה קורה? זה ישי, מה אתה עושה היום? וכשאני פגשתי אותו כבר, פגשתי אותו בתור צוקי, אז אחרי שהוא נפטר מהשם הזה בתיכון, זה חזר לו אחרי זה בגיל 25 כשהוא הצטרף אלינו, ועד היום הוא צוקי. וצוקי לא רצה להצטרף אלינו, למה? כי הוא בדיוק התחתן, ומי שנשוי פה יודע, אשתך קובעת מה קורה עם החיים שלך ברגע שאתה מתחתן, ואשתו לא רצתה שהוא יצטרף לסטארט-אפ, כי זה מסוכן, אולי נפשוט רגל, מאיפה יהיה משכורת וכו'. עכשיו, אחד הדברים שאני למדתי בתור יזם, זה שאני לא מקבל את המילה לא בתור תשובה. אין כזה דבר לא. אם מישהו אומר לי לא, אני מנסה להבין למה לא. לפעמים לא זה לא עכשיו, לפעמים זה לא כי לא הבנתי מה אתה רוצה, לפעמים לא זה באמת לא. אבל רוב הלואים שקיבלתי בחיים זה לא זמני, זה לא מוחלט. ובמקרה הזה כשהוא אמר לי לא, אני לא אוכל להצטרף וכולי, ממש לחצתי עליו, אמרתי לו תגיד למה לא? ובסוף הוא הודע, הוא אמר תשמע אשתי חוששת. אמרתי אין בעיה, אשתך חוששת, ברור שני היזמים הם צעירים, זה לא הגיוני לעזוב חברה גדולה ומוצלחת לסטארט-אפ קטן, בוא נפתור את הבעיה הזאת. וביקשתי מהמשקיע שלנו לקחת את אשתו לארוחת ערב. ואז בעצם המשקיע שלנו הלך עם אלעד, עם צוקי ועם אשתו לארוחת ערב, ובמשך שעתיים סיפר להם למה הוא הסכים להיפרד מ1.5 מיליון שקל, ולתת אותם לי ולישי כדי להקים את החברה. ואחרי שאשתו קיבלה כזאת תשומת לב ערב שלם, ועם הסבר למה הוא השקיע בנו הרבה מאוד כסף וכולי, היא אמרה וואלה מעניין, אני מוכנה שאלעד יצטרף, וכך אלעד יצטרף אלינו. כלומר מבחינתי כל פעם שאני מקבל לא בחיים, אז הלא הזה הוא משהו שאני יודע לבנות ממנו הלאה, ולחכות להזדמנות הבאה שהלא הזה יהפוך לכן. אחרי זה, אותו דבר קרה לנו עם לקוחות. הלקוחות הראשונים שלנו היו אורנג', אינטרנט זהב ופלאפון, שזה חברות מהגדולות בארץ, וזה חברות שנורא קשה להביא אותם כלקוחות. אבל איך הצלחנו להשיג אותם כלקוחות? מאוד מאוד פשוט. אמיר, השותף שלנו, היו לו שם חברים שהיו בהנהלה, וברגע שיש לך חבר בהנהלה של אורנג' ואתה מצלצל אליו, אז הוא אומר, יאללה, בוא לפגישה. מאותו רגע שאנחנו היינו בפגישה כבר היינו צריכים לשכנע אותם שהמוצר שלנו מעניין, אבל עצם העובדה שאמיר הכיר את האנשים האלה והם היו חברים שלו מהצבא, אפשרו לנו להגיע לפגישות האלה בעצם בלי מאמץ, פשוט שיחת טלפון והגענו לפגישות. ושם למדתי את הכוח של להכיר, מה זה הכוח של להכיר הרבה אנשים, ולהכיר הרבה אנשים ולייצר איתם מערכות יחסים טובות. כי הרבה מאוד, אם למשל, אנשים, היום כשאני לכאורה יזם מצליח, המון אנשים רוצים לבוא, לפגוש אותי, לקבל עצה, או שאולי אני אשקיע בהם, אולי אני אקשר אותם, ואני בגדול אומר לא. אם מישהו ישלח לי אימייל ויגיד, שלום ליעד, קוראים לי נועה, אני יזמית צעירה ואני רוצה לפגוש אותך להתייעץ, אני אגיד לא. ולמה אני אגיד לא? כי אני מקבל 50 פניות כאלה בשבוע. אז אין לי מושג מי זה הבן אדם הזה. ההבדל העיקרי שאני יגרום לי להיפגש עם מישהו, זה עם מישהו אחר שאני מכיר וסומך עליו, הוא ישלח לי אימייל ויגיד לי, ליעד אתה מוכן לפגוש את נועה, היא אחיינית שלי והיא רוצה עצה.
לדבר כזה אני לא יכול להגיד לא. וזה משהו שגם מאוד חשוב להבין, אתם עוד בגיל תיכון, אבל כשתגדלו אתם תראו, הקשרים שאתם יוצרים גם פה בתיכון, גם בצבא וגם באוניברסיטה, הם הולכים לפתוח לכם 90% מהדלתות שתצטרכו שיפתחו בשבילכם בעתיד. כלומר, הקשרים שלנו הם המפתח להצלחה. אם אמיר לא היה מכיר את הסמנכ"לים האלה, לא היינו מצליחים להגיע שם לפגישות, כי כולם רוצים להיפגש עם הסמנכ"ל, לא כולם, אבל הרבה מאוד אנשים רוצים להיפגש עם הסמנכ"ל מערכות מידע של אורנג' ולבוא לפגוש את המנכ"ל של פלאפון, ואלה אנשים מאוד עסוקים. אז הקשרים הם קריטיים, וזה מתחיל מהתיכון, דרך אגב, כי אתם פה יושבים בערך 80 תלמידים, 60, ואני בטוח ש90% מכם מוכשרים בטירוף, ותגיעו מאוד רחוק בחיים, ואתם לא יכולים לדעת אם הבן אדם שיושב לידכם עכשיו והייתם איתו בכיתה, אם הוא לא יהפוך להיות מישהו שאחרי זה גם יציע לכם עבודה, כי הוא יהיה מנהל גדול בחברה גדולה. אז הקשרים האלה הם קריטיים וחשוב לשמור עליהם. אחרי זה, אני אעשה רגע fast forward בגלל שאין הרבה זמן. אני רוצה טיפה לדבר על המזל. כשבעצם רצנו עם החברה, אני הייתי מוכן לפגוש כל בן אדם שהתעניין במוצר שלנו. ויצא שנסעתי לאנגליה, לפגוש איזשהו סמנכ"ל באיזושהי חברה, והדבר הכי חשוב שאני למדתי, ואני חוזר עליו הרבה ב10 דקות האחרונות, זה הקשר הבין אישי. כלומר, כל פעם שאני הצלחתי למכור את המוצר שלי לחברה אחרת, או לגייס עובד, או לגייס כסף, הכל היה בנוי על זה שהיה חיבור טוב בין אישי, ביני לבין האנשים שאני פוגש. כי כשאני מוכר מוצר לחברה מסוימת, והיום הלקוחות שלנו למשל, בחברה הנוכחית שלי, זה הניו יורק טיימס, זה NBC, זה אנדר ארמור למי שמכיר, שזה מותג כמו נייקי בארצות הברית, מותג ענק. אז זה לא שהם קונים, זה לא חברת נייקי קונה מהחברה שלי משהו, אלא זה מישהו, בן אדם בחברה ההיא, מחליט שהוא רוצה לעבוד עם ליעד ועם החברה של ליעד. כלומר, כל הדברים שבסוף קורים, הם קורים בגלל הקשר הבין אישי. אני ספציפית יושב כאן, או עומד כאן, ומדבר בפניכם, בגלל שאני פגשתי בחור בשם סקוט, שהוא הפרזידנט של סיריוס אקסם, והוא חבר קרוב של מרק רואן, שאני לא יודע אם אתם מכירים את השם מרק רואן? מרק רואן הוא אחד בעצם, אני לא יודע בדיוק את הטייטל הרשמי שלו, אבל בזכותו דרכה קיימת, פלוס מינוס, אולי אני חוטא בדיוק לסיפור, אבל הוא אחד האנשים שהכי בעצם משפיעים על דרכה ועל הגיוסי כספים של דרכה וכולי. וסקוט שישבתי איתו בניו יורק, אמר לי, תקשיב, אתה חייב לפגוש חבר שלי שקוראים לו מרק, הוא עושה פרויקט מאוד מעניין בישראל שקוראים לו דרכה. ושוב, באותו צורה שככה אני מביא לקוחות, ככה אני פוגש אנשים חדשים, פגשתי את מרק לשיחה, ומרק אמר לי, תקשיב, יש את הפרויקט הזה דרכה, זה פרויקט שאני מאוד מאוד מאמין בו, ושכנע אותי שאני גם צריך להיות מעורב. וברגע שמרק ביקש ממני, שאת מרק הכרתי באמת לשעה, פגשתי אותו פעם אחת בישראל ופעם אחת בשיחה ההיא, אבל זה הספיק לי בשביל לעזור ולהיות מעורב בדרכה. אז מה המסר שלי מכל הסיפור הארוך הזה? המסר שלי מכל הסיפור הארוך הזה, זה שאתם, מי שבסוף לדעתי מצליח להגיע רחוק, זה אנשים ששמים לב ואני אומר, נותנים משקל למערכות היחסים שלהם עם האנשים סביבם, והאנשים סביבם זה לא רק החברים, אלא גם המנהל של בית הספר שלכם. לצורך הדיון, אתם רוצים אחרי בית הספר, אחרי הצבא להתקבל איזושהי עבודה, המורים שלכם כאן, יכול להיות שהם מכירים את האנשים שעובדים בחברות שאתם רוצים להתקבל אליהם. יכול להיות שאתם צריכים מכתב המלצה כדי להתקבל לעבודה. אז הכל מתחיל ונגמר בבני אדם. וככה גם אנחנו בחברה, כלומר, הדרך שאנחנו הצלחנו למכור את החברה, ואני אעשה ממש גרסה קצרה של הסיפור, זה ששמענו שמגיעים שני סמנכ"לים של מקאפי, של החברה האמריקאית שהם הגיעו לישראל, שמענו שמגיעים שני סמנכ"לים לארץ, ואנחנו התעקשנו מאוד מאוד חזק לבקש מהם שיפגשו אותנו. למה? כי היינו בטוחים שאם הם יפגשו איתנו, הם יתאהבו בנו, כמה אנחנו חמודים וחצופים ומוכשרים וחכמים, והם ירצו לקנות את החברה שלנו.
ובגדול כך היה, הצלחנו לארגן פגישה של שעה עם שני הסמנכ"לים האלה, ושוב זה סמנכ"לים של חברה עם 6,000 עובדים שמוכרת במיליארדים, והם פשוט הסכימו לפגוש את השני זעתותים האלה מישראל, וישבנו איתם שעה, ומה שבעיקר עשינו בשעה הזאת, זה ניסינו לגרום לזה שהם התלהבו מאיתנו באופן אישי. כי ברגע שהם התלהבו מאיתנו באופן אישי, הם אמרו לעצמם, וואלה, שני החבר'ה האלה הם מעניינים, שווה לנו להשקיע בהם את הזמן ולהתחיל את התהליך, ובאמת בסופו של התהליך הם קנו את החברה שלנו, קנו אותנו ב-$20 מיליון אחרי שנתיים, ואחרי זה יש עוד הרבה סיפורים שקצרה היריעה מלספר, אבל בעצם זה היה הפעם הראשונה שהחברה האמריקאית קנתה חברה בישראל, והגענו למצב שאין להם שום משרד בישראל, היום יש 150 עובדים שעובדים בחברה הזאת בתל אביב, וזה הפך להיות אחד המרכזים הכי חשובים שלהם. אז היה לך שאלה? כן. על מה החברה? זו שאלה טובה. הסטארט-אפ הוא עשה משהו שבתחום של אבטחת מידע, שמונע מעובדים של החברה לשלוח מסמכים מסווגים החוצה, אם בטעות או אם בכוונה. כלומר, אם אני עכשיו עובד לצורך הדיון בחברת אורנג' ויש לי אני חשוף לכל מיני מסמכים סודיים של אורנג' על התחרות נגד סלקום, מה מונע ממני בעצם לשלוח בג'ימייל שלי לחבר שלי שעובד בסלקום את התוכנית השיווק שלנו לחצי שנה הקרובה. והדברים האלה קרו וקרו הרבה. ובעצם ברגע שאני עובד בחברה ויש לי מחשב של החברה וגישה למחשבים שלהם, אין שום מנגנון שיכול למנוע ממני לשלוח את המסמכים האלה החוצה או להעתיק אותם לדיסק און קי, ובעצם אנחנו המצאנו את התחום הזה שהוא הפך לתחום מאוד מאוד חם בעולם, היינו אחת מהחברות הראשונות בעולם שעשו את זה, ושמעתם על אדוארד סנודן? כן? אדוארד סנודן זה מי שהדליף את כל המסמכים מה-NSA לוויקיליקס, אז זה דוגמה ל-NSA שלא היה להם מוצר כמו שלנו, שיכל למנוע את הדברים האלה. אני לא... מה זה? כן, אז זה היה חברה אחת. החברה השנייה הייתה מנוע חיפוש חברתי. בערך כשהייתם ביסודי הייתה רשת חברתית שקראו לה MySpace. אתם מכירים? אז פעם הם היו הרשת החברתית הכי גדולה, ולא היה פייסבוק, ולא היה טוויטר, ולא היה אינסטגרם, ועשינו מנוע חיפוש שעזר לאנשים למצוא את התכנים שהחברים שלהם העלו לרשתות החברתיות של פעם. כלומר, אם אני נניח נוסע לצרפת ואני מחפש מסעדה טובה, או אני נוסע לאילת ואני לא יודע איפה להישאר, במקום לחפש בגוגל, הייתי מחפש במנוע החיפוש שלנו, והייתי מוצא, הנה חבר שלי אוהד היה בפריז לפני חצי שנה, הוא העלה תמונות מהמסעדות האלה והאלה, ואני יכולתי לצלצל ולשאול אותו לאן הוא ממליץ. אז עזרנו לאנשים למצוא מידע ברשת החברתית שלהם. החברה הזאת נקנתה על ידי סירס. סירס זה חברת ענק אמריקאית עם 300,000 עובדים ו4,000 חנויות, שתחשבו על שופרסל, אבל עם 4,000 חנויות, והם עושים $40 מיליארד כל שנה במחירות. אז זה היה השני, והחברה הנוכחית שלי, היא עושה מה שנקרא פרסונליזציה. אם תחשבו על זה, כשאתם בפייסבוק, כל אחד מכם מקבל ניוז פיד אחר, אתם מקבלים בעצם את הסיפורים האישיים מהחברים שלכם וכולי, אבל כשאתם מגיעים ל-ynet, כולנו מקבלים בדיוק את אותו עמוד. אז מה שהחברה שלנו עושה, ודווקא במקרה ynet הם לקוח שלנו, ווואלה ומאקו וכל הגופי תקשורת בישראל, אנחנו עוזרים להם להבין איזה תכנים הגולשים אוהבים, ולהתאים את התכנים לטעם של הגולשים בזמן אמת. כלומר, אם תיכנסו למשל למאקו, ולא יודע מה, תסתכלו על הרבה תכנים של האח הגדול, כשתחזרו למאקו בפעם הבאה, יהיו לכם עוד תכנים של האח הגדול, לעומת למשל תכנים של ספורט, או תכנים של פוליטיקה וכולי. אנחנו לומדים על כל אחד מכם מה הוא אוהב, במה הוא מתעניין, באופן אנונימי, ואז כשאתם חוזרים לאתר או לאפליקציה, אנחנו יודעים לתת לכם חוויה יותר טובה. אז השקף האחרון שרציתי לדבר עליו, זה באמת על מזל. מה זה בעצם אומר להיות בר מזל? ואני מחשיב את עצמי בר מזל, כן? ואני מחשיב את עצמי בר מזל בגלל קודם כל אני חושב שכולנו פה בארץ ברי מזל. אנחנו לא משנה מה המצב הסוציו-אקונומי שלנו בבית,
לא משנה אם יש להורים שלנו כסף או אין לנו כסף, יש לנו יותר כסף מ-98% מהאנשים בכדור הארץ. כן, יש לנו קורת גג, יש לנו אוכל, יש לנו מים זורמים, כבר אנחנו, זאת אומרת, המנהל שלכם דיבר על זה שאנחנו יצורים השוואתיים כבני אדם, ואנחנו נוטים להשוות את עצמנו לסביבה הקרובה, אבל אנחנו יחסית לעולם, אנחנו במצב מאוד מאוד טוב, כל אחד ואחד מאיתנו פה בחדר. אבל למה אני מחשיב את עצמי בר מזל? כי יש לי את היכולת לשים לב להזדמנויות, וזה משהו מאוד מאוד חשוב. בעצם להיות בר מזל, אחד התכונות שגורמות לאנשים להיות עם מזל, זה שהם שמים לב להזדמנויות. אני אתן לכם דוגמה, הייתה בחורה צעירה אמריקאית שהייתה קצת שמנמונת, והיא הייתה צריכה ללכת לאיזה אירוע ולהיכנס לתוך סמלה שהייתה קטנה ממנה באיזה חצי מידה, ולא ידעה איך לפתור את הבעיה הזאת של להידחס לתוך סמלה. והיא לקחה גרביונים והיא גזרה את הלמטה שלהם, כי היא עשתה איזה קומבינציה עם גרביונים שאני בתור בחור פחות מבין, ואז היא אמרה, וואי, למה אין גרביונים כאלה שהם בעצם רק בשביל להצר היקפים? והיא הלכה ובדקה ואמרה, אין כזה דבר. אז היא אמרה, אני הולכת להקים חברה שמייצרת מעין גרביון מחטב כזה. והיא הלכה וכולם אמרו לה לא, וזה הגיע למצב שהיא ערבה למנהל מפעל טקסטיל בכניסה למפעל, ואשכרה דפקה לו על החלון וביקשה ממנו רבע שעה לדבר איתו על הרעיון שלה, והיא הצליחה לשכנע אותו. והיום החברה שלה שווה $1 מיליארד. קוראים לזה ספנדקס, אני פחות מכיר, אולי איך? כן, משהו כזה, ספנדקס. וזה בעצם של בחורה שהיא אפילו לא בת 30, שהיא זיהתה הזדמנות, היא היה לה צורך אישי במוצר, והיא אמרה לעצמה, וואלה, כנראה שלאחרים יש צורך דומה, אני מוכנה לקחת את הסיכון ולפתח את המוצר הזה. הדבר השני המאוד חשוב, זה שהם יודעים להקשיב לאינטואיציה שלהם. רוב ההחלטות שאנחנו לוקחים בחיים, זה החלטות בלי שאנחנו יודעים בדיוק מה יהיה התוצאות שלהם. ההחלטה לבוא וללמוד כאן ברנה קסן, הייתה מבוססת הרבה מאוד על אינטואיציה. כלומר, היה לכם הרגשה שזה המקום שאתם רוצים ללכת אליו ולא לתיכון אחר. לאן אתם רוצים ללכת בצבא? הרבה מאוד מההחלטות, אם תחשבו רגע לעומק, למה לקחתם את ההחלטות האלה, אתם תגידו, הייתה לי תחושת בטן. עכשיו, אנשים עם מזל יודעים לעשות דיאלוג בין הראש לבטן ולהבין למה הם לוקחים החלטות מסוימות. כי הרבה פעמים התחושת בטן אומרת לנו כבר את הכיוון שאנחנו צריכים ללכת בו, ואנחנו צריכים כל פעם לדעת האם התחושת בטן היא אמיתית, או שהתחושת בטן גם יכולה לפעמים להוליך אותנו שולל. אז כל הזמן להתכתב עם התחושות בטן שלנו זה ממש ממש חשוב, כי אנחנו לא יודעים אם המקצוע שנבחר ללמוד באוניברסיטה הוא המקצוע הנכון, אם הבת זוג שלנו היא הבת זוג הנכונה, ואנחנו בעצם לא יודעים כמעט כלום, חוץ משנשלם מיסים ושנמות בסוף. אז חוץ משני הדברים האלה, כל ההחלטות שלנו מתבססות על מידה מסוימת של ידע והרבה מאוד אינטואיציה. כמה שיותר תקשיבו לאינטואיציה שלכם, יהיה לכם יותר מזל. הדבר השלישי, מתוך 4 דרך אגב, זה ציפיות חיוביות. כשאתם מגיעים לפגישה, ואתם מגיעים לפגישה עם ציפיות חיוביות, הציפיות האלה מוקרנות על מי שבא ויושב איתכם בפגישה. כשאתם הולכים לדייט, ויש לכם ציפיות טובות מהדייט, הדייט הזה ילך בצורה הרבה יותר טובה, מאשר אם זה דייט שבאתם אליו מראש עם איזו תחושה שהוא לא יהיה טוב. כלומר, לבוא עם ציפיות חיוביות לכל אירוע בחיים, זה אחד הדברים שהכי משליך על התוצאות של אותו אירוע. כשאתם באים להתראיין באיזה מקום עבודה, תבואו עם ציפיות חיוביות. הציפיות החיוביות זה משהו מדבק, כמו ששמחה זה משהו מדבק, כמו שעצב זה משהו מדבק. תחושות שאנחנו מגיעים איתן, מדביקות את הקהל שמולנו. והדבר הרביעי והאחרון, זה להיות עמידים לאכזבות. כי בוא נודה בזה, אני אסתיר את זה. החיים שלנו הם למודי אכזבות, ואנחנו הולכים לקבל הרבה מאוד אכזבות בשנים הקרובות גם. אבל הדבר הכי חשוב באכזבות זה לדעת שאסור לגרום להם לשבור אותנו. הכמות פעמים שאני קיבלתי את המילה לא ב10 שנים האחרונות, לדעתי קיבלתי בטח 10,000 פעמים את המילה לא. כל יום מישהו אומר לי לא על משהו אחר. אני רוצה שאיזה לקוח ישתמש במוצר שלנו ואומרים לי לא. אני רוצה שמישהו יעבוד אצלי והוא אומר לי לא. ואני כל פעם שהם אומרים לי לא, אני נעלב מחדש. אבל למדתי לאמן את עצמי, להיעלב לכמה שניות, להתגבר ולעבור הלאה. ואני עשיתי לעצמי מנהג, שאת הדברים הכי קשים, שאני הכי מפחד מהם שיגידו לי לא, אני עושה על הבוקר ב9 בבוקר.
ואז אני יודע שסיימתי עם הסיוט הזה של לקבל לו ב-9, 9:30, ואני יכול את שאר היום להעביר בנעימים. והלקבל לו, אתם צריכים לדעת, שזה הדבר האינדיקטור הכי חשוב לזה שאתם בדרך הנכונה. כי כשאתם מקבלים את הלא, זה אומר שאתם מנסים לפרוץ למקומות שהם מסוכנים, למקומות שהם מפחידים, שאתם לא בטוחים בהם, אתם לא יודעים אם יקבלו אתכם ליחידה מסוימת בצבא, אתם לא יודעים אם יקבלו אתכם למגמה מסוימת, אתם לא יודעים אם המנהל יאשר לכם עוד 2 נקודות במבחן, או אם יבטלו את המבחן בגלל שביקשתם. אבל אני כל הזמן אומר בעניין הזה, שאם לא קיבלתם לפחות לא אחד בשבוע, זה היה שבוע שלא ניסיתם חזק מספיק לעשות דברים שהם מחוץ לקופסה. אז זהו, אז בנימה אופטימית זו אני מקווה שזה היה מעניין, ובהצלחה. לעלות? להתחיל.